סיימנו פה במלון הזה, סיכום של המלון. נחמד בסך הכל. כמה מתוך 10? 6. 6.5. כן? 6.5, כאילו סביר. לא רע. לא סבלנו, היינו לא? ביותר גרועים. היינו הרבה יותר גרועים. הקריטריונים שלנו כבר מאוד בשמיים. האם המקום השני שהיינו בו בטורונטו יותר גרוע? רגע, ועכשיו מפה הולכים חזרה לשיקגו, אלה כמה שעות על הטיסה שלנו ל-DC. מזוודות השארנו פה, אז אין שמירת חפצים. וזהו, נראה מה נעשה בשיקגו, אם יהיה משהו ששווה לצלם. גבר על! קח אותי איתך. אנחנו פה בלינקולן פארק, יש פה פשוט עמוד ענק ברזל. מעניין מאוד, אנחנו בצפון שיקגו. כן, אין ממש פואנטה לעמוד הזה, אני בטוח שיש סיבה מאחוריו, אני לא יודע אותה. הולכים פה, לא יודע לעניין אותם, מוביל אותנו. פארק חמוד נראה, מלא דשא, מלא מכוניות בצד שני. הולכים לכיוון החוף, אני חושב. אז נראה מה יש בחוף. אולי יש יפה בחוף, מי יודע. כבר נגלה. שווה את זה. של המקום הזה, האזור המסריח הזה בשיקגו, שבחיים לא נהיה פה אי פעם. חבל שאני לא יכול לצלם את הריח, כי יש פה פשוט ריח של גלגלים שרופים או של גומי שרוף או שאני לא יודע מה. וזהו, עכשיו אנחנו לא נצלם את הציפור המתה שיש פה לידי, אבל יש פה ציפור מתה. איך, לא להזכיר, אוקיי. עכשיו אנחנו הולכים מפה לרכבת, מן הסתם, מן התחנה, ומשם נוסעים לשדה התעופה, או הר. שם אנחנו לוקחים טיסה לוושינגטון DC, וואו. קיצור, ביי ביי, להתראות למקום הזה שאני לא אגע יותר בחיים. ייי. ונמשיך בהמשך. תגשים לטיסה חברים, איזה יופי. תגידו שלום, תגידו שלום. תגידו שלום, יונתן, תגיד שלום. שלום. תודה רבה. זהו. הנה השדה פה, כניסה לשדה לפחות. איפה זה השדה שם? מזוודות. מגניב. וואו. וואו. והנה השדה תעופה פה בשיקגו, הקטן יותר, יש שתי שדה תעופה. זה שדה קצת מגעיל. זה לא הר, זה מידווי. חנויות קצת דיוטי פרי, אני יודע, שטויות. לא משהו, אומרים שהאוכל פה מגעיל, בואו נבדוק ונעדכן. כי אנחנו מאוד רעבים. אגב, הנה יונתן, הנה אני. מתקדמים לכיוון ההפוך. זהו, בוא נראה איפה האוכל. ונחתנו בוושינגטון DC, מדהים, מחכים פה לצאת. זהו, אני יודע מה. אני יותר מדי מה להוסיף.
נמשיך בשדה. היה טיסה סבירה דווקא. שנינו נרדמו, כמו שראיתם בסרטון הקודם. כמו שראיתם בהוכחה של הסרטון הקודם, נרדמו שהיינו עוד בקרקע. והנה אנחנו בשדה, אחרי הנחיתה. שדה מאוד מעניין, אני יודע מה. הנה יונתן. קיצור, הייתה טיסה נחמדה, שעה וחצי. עכשיו יש לנו פה לילה בוושינגטון, וזה מלון קרוב אני מקווה, נראה לי שהוא קרוב. ומחר נפגשים עם אופק אמיר ואילה דניאל. וזהו. שדה לא רע, נחמד בסך הכל. אני יודע, שדה רגיל, לא יותר מדי. וזהו לכרגע. הגענו פה למלון, חמוד מאוד, מההסעה שהיא נפלה. הנוסעה מהשדה, פה למלון. בואו נראה את הבפנים, אבל זה קצת בחוץ. טוב, זה במעלית, עכשיו אנחנו עולים למעלה. אנחנו פה במוטל. נאמבר 1, לא רשמו במה, אבל זה כזה כל כך לא רלוונטי, זה לא משנה. קצת לכלוך על הרצפה, אבל זה בסדר. מישהו אכל פה מטוינה. מישהו אכל מקדוינה. אכל פה עם קשית. אנחנו בקומה שלישית, אבל הפעם יש מעלית, אז זה בסדר גמור. 315. טוב, פה הסאונד שלי החליט לא לעבוד, אז פה אני מקליט את זה חודש אחרי שחזרתי לארץ. פה הגענו למוטל שלנו, מראה את השירותים, מקלחת בטח, טלוויזיה, יפה, יש טלוויזיה. כרגיל אני ואין אותנו מיטה אחת, גר במיטה השנייה. איזה יופי, איזה יופי. יונתן כבר גמור בלי משקפיים הולך לישון. הנה בחוץ. כה יפה, כה יפה. זהו, לילה טוב. Skibidi toilet, skibidi skibidi toilet, skibidi toilet, skibidi skibidi toilet, skibidi toilet, skibidi skibidi toilet, skibidi toilet, skibidi skibidi toilet.